שמי יוסף שרביט. שרביט זה עברות של? לא, זה שם מקורי. בצרפתית זה היה שרביט, אבל זה על בסיס השם העברי, שרביט, מבית דוד. יפה. איפה נולדת? אני נולדתי בקונסטנטין, אשר באלג'יריה, לפני 66 שנה, בדיוק היום. באיזה שנה? ב-1957, ובחשוון, כ"א חשוון, 15 בנובמבר 1957, ונולדתי למשפחה, הייתי אומר, משפחה חשובה באלג'יריה, בקונסטנטין. הסבא שלי הוא היה אחד הדיינים של קהילת קונסטנטין, הרב יוסף רודסיה או גדסיה, תלוי איך מאייתים את השם, כי בצרפתית זה רודסיה ובעברית זה גדסיה. ואני תמיד אומר, בבדיחות הדעת זה היה תלוי בסעיף השמיעה של הפקיד הצרפתי. כי יש כאלה שקוראים להם רודסיה, יש כאלה שקוראים להם גדסיה, ויש כאלה שקוראים להם גרודסיה. אז הרב רודסיה היה אחד מן הדיינים, שלושת הדיינים באלג'יריה, באותה תקופה, בקונסטנטין, הרב שמעון דוכן, הרב סדה פרץ' חלימי, והרב יוסף גדסיה. אבי, עליו השלום, הרב מיכאל שרביט, התחתן עם ביתו של הרב גדסיה, פורטונה, שמחה. ונולדו למשפחתנו 8 ילדים. כולם נולדו בקונסטנטין, חוץ מהאח הקטן, חונן אברהם, שהוא נולד בקאן, אשר בצרפת. הוא היה עם תסמונת דאון, והוא אחד ההישגים המופלאים של ההורים שלי, שדאגו לגדלו, אדם מקסים ביותר. אנחנו, לצערנו הרב, הוא נפטר לפני 1.5 שנה, ואנחנו עשינו סרט לעילוי נשמתו, אתה חוננתנו, ככה הוא נקרא הסרט, על חונן אברהם, הוא ביוטיוב, אישות יוצאת מן הכלל, וכפי שהסברתי, היינו שם עד שנת 1962, כשהקהילה נסה, ברחה מאלג'יריה, וכ-11%, 15,000 איש עלו לארץ, וכ-89% היגרו לצרפת. ובאמת, הקהילה עברה טראומה מאוד גדולה, מאורעות קשים ביותר במלחמת אלג'יריה. מזכירים לנו קצת את 7 לאוקטובר. אצלנו. 2023. אתה יכול לספר על זה? מה עברה הקהילה בשנים האלה? ה-FLN, החזית הלאומית לשחרור אלג'יריה, שהם היו בעצם הגורם המרכזי במלחמה נגד הקולוניאליזם הצרפתי. הם פעלו בצורה מאוד מאוד אכזרית ומאוד מאוד קשה כנגד יהודי אלג'יריה. אחד האירועים הקשים שהיו בקהילת קונסטנטין זה רצח הזמר והמוזיקאי שייח רמו לאריס, הוא החביב של אנריקו מסיאס. ואנריקו מסיאס הוא גם גדסיה דרך אגב. זה שם הבמה שלו. והוא נרצח ב-61, שנה לפני בעצם, שרוב רובם המוחלט
בעצם כולם, אבל ממש בודדים נשארו על אדמת אלג'יריה, ופשוט התרוקנה אלג'יריה ונעשתה יודנריין כמו ברוב ארצות האסלאם. וזה היה מבחירה של, כאילו, סוג של בחירה, זאת אומרת, לא גירשו אותם, אלא הם קמו והלכו. ה-FLN ניסו לנגן איזשהו ניגוד הומניטרי, שאתם תוכלו להישאר פה, אתם תקבלו אזרחות אלג'יראית, והכל יהיה בסדר, אתם חלק מהרקמה החברתית הלאומית של אלג'יריה, כך שבאמת זה נכון שיהודי אלג'יריה קדמו לערביי אלג'יריה, כי האסלאם החל רק במאה השביעית, ויהודי אלג'יריה היו כבר הרבה לפני כן, מאות שנים לפני כן, והייתה יהודייה אל-כהינה, הלוחמת הגדולה, שהיא הייתה יהודייה שהתגיירה, היא הייתה ברברית, והיא לחמה כנגד האסלאם הכובש. וזו סאגה מאוד מאוד מיוחדת, שיהודי אלג'יריה לימים יכתבו אודותיה כדי לקבל השראה מן הברי והמחתרת. אז יהודי אלג'יריה לחמו במחתרת מאוד משמעותית במלחמת העולם השנייה. המפקד ז'וזה אבולקר היה בנו של גברת אבולקר, שהייתה סופרת גדולה, והיא כתבה בין היתר רומן על אותה אל-כהינה. ויהודי אלג'יריה פשוט הבינו שלא יוכלו כלל וכלל להישאר אחרי 8 שנות מלחמה מאוד מאוד אכזרית, ועזבו ועלו ארצה וכאמור היגרו לצרפת. אלג'יריה הייתה מחוז צרפתי עד 62, כך שכשעוזבים יהודי אלג'יריה לצרפת הם עוברים ממחוז למחוז, ממחוז צרפתי למחוז צרפתי. מבחינה הלוגית זה היה הגיוני שאדם שרוצה להינצל מגורל מר יעבור ממקום למקום, כמו שבתקופת וישי, צרפת הייתה מחולקת לשני אזורים. הרבה מאוד צרפתים מן האזור אשר תחת הכיבוש הנאצי, עברו לאזור של וישי, שהוא היה כביכול אזור יותר חופשי ויותר שחף מסכנה, כביכול. אני אומר כי האזורים האלה היו לא פחות מסוכנים, כי המרשל פטן שיתף פעולה עם הנאצים, כך שמבחינת המצוקה של יהודי אלג'יריה, היה הגיוני המעבר הזה מאלג'יריה לצרפת בשביל רוב רובם. זה לא היה הגירה, זה היה תזוזה. בדיוק, זה בעצם הייתה ניידות מסוימת ממחוז למחוז, ולשם הצלה וממצוקה מאוד קיומית. המשפחה שלך באותו זמן, לאן היא עוברת? אז באמת אנחנו עברנו לכאן. יש לנו איזושהי אנקדוטה ככה קצת מבדחת, כי אבא היה רב, הוא היה גם רב צבאי, הוא היה סרן בצבא הצרפתי כרב צבאי, והוצע לו לעבור לבאדן, לא פחות ולא יותר בגרמניה, כי זה היה אזור צרפתי. ואמא שלי אמרה, עד כאן. ובאמת הגרנו לכאן. כאן בצרפת. כן, בצרפת. בעיר כאן, עיר הסרטים, עיר מיוחדת, והריביירה, כן. והגענו לצרפת, לכאן, ואבא היה הרב הראשי של קהילת כאן. הדבר הראשון שהוא אומר, כשמכתירים אותו, והרב יעקב קפלן, ואשתו פני קפלן, מוכרת במתנסים פה בארץ, יש הרבה מתנסים שעל שם פני קפלן. שניהם מגיעים למעמד הזה, ואבא עולה לדוכן, ונושא הרצאה ושיעור ונאום שבא להודות על ההכתרה שלו.
אבל הוא מיד אומר, אבל אני, כוונתי היא לעלות לארץ. זאת אומרת, הוא סימן את היעד הזה, ארץ ישראל, זאת אומרת, הייתה לו חביב, הרב יוסף גנסיה, הגיע לצרפת, סבא שלי, והוא אומר לאשתו, בהיותם בליון, אצל הבת, הדודה, היא אומר לאשתו, אני רוצה לעלות מהר לארץ, אני מפחד מתאונה. אני כתבתי נובלה היסטורית על אודות הרב יוסף גנסיה, ואני מתאר, תיאור ספרותי, את אותה ערגה שהייתה לו לעלות לארץ, והציונות הייתה זורמת בעורקיו, כמו בעורקיה של כל הקהילה היהודית באלג'יריה, ממש בכל הקהילה, וכמובן שקונסטנטין, שהייתה נחשבת לקהילה מאוד מסורתית, דתית, הציונות הייתה מאוד עמוקה. ולכן, וזאת בשל העובדה שהקהילה היהודית האלג'יראית היא נמצאת בתווך בין היותה חלק מהפזורה הספרדית ב-1391, וחלק מן הסוציולוגיה הצרפתית. בסימביוזה הזאת, בסינתזה הזאת, נמצאת היהדות האלג'יראית. זאת הסיבה שלמרות שהם מהגרים או נדים לכיוון צרפת, הציונות והמסורת והיהדות הדתית נשארת מאוד מאוד עמוק במאוויים שלה. ואבא, כשאומר את הדבר הזה, בא אליו הרב יעקב קפלן ופני קפלן, אומרים, רגע, אבל אנחנו מכתירים אותך בקהילה יהודית בצרפת, אתה מדבר על ארץ ישראל, יש פה איזה סבוטאז' כלשהו. ואז אבא אמר, זהו היעד שלי, ובאמת, 8.5 שנים לאחר מכן, אנחנו נערכים לעלות לארץ, ומקבלים מברק. אבא מקבל מברק שנגלה אותו רק 20 שנה אחר כך, הייתי צעיר, הייתי בן 11.5, 12. ובמברק הזה מבקשים ממנו לבטל את העלייה, לדחות את העלייה, בשל בעיות בדיור ובעבודה שהובטחו לו, ואבא קיפל את המברק, הרב מיכאל שרביט, זצ"ל, הוא תחב אותו בכיסו. גילינו את המברק הזה רק כ-20 שנה כאמור, לאחר מכן, ובעצם העלייה שלו הייתה ללא תנאי, בלתי מותנית, ובאמת הגענו לכפר חב"ד, למרכז הקליטה שם, וחצי שנה לאחר מכן עברנו לנתניה. ואבא כיהן בקודש 32 שנים בבית הכנסת המיוחד מאוד של מר אלפונסו צבא, עליית שבטים, בית כנסת חשוב ביותר. מר אלפונסו צבא, אני זכיתי לימים לכתוב עליו ספר, הנוער בעלייה, וזה היה לאחר שקיבלתי את הדוקטורט, בנושא של יהדות אלג'יריה, כי לאט לאט הבנתי שאני צריך להבין את המעברים הללו ואת הזהות היהודית אשר בקהילה זו, וגם הסבא שלי כתב 137 ספרים, ואני זכיתי לקבל את שמו הפרטי, אז כך שהייתי צריך להבין קצת יותר אודות הדמות הזו, ובאמת עלינו ארצה, אבא עבר תלאות מבחינת הקשיים של הפרנסה וכיוצא באלה, אבל אמרו לו, תגיד לי, מה תעשה בארץ? אז הוא אמר, אני מקווה לעלות ולשמש בקודש, להיות רב. במידה וזה לא יצליח, אני אקים מכולת, ואם זה לא ילך, אני אטאטא את רחובותיה של ארץ ישראל. עכשיו, זו לא הייתה מליצה, הוא התכוון ברצינות, ואבא היה ציוני מאוד. כמה הוא היה? הוא היה בגיל 50, עם 8 ילדים, זה לא דבר פשוט. הסיטואציה שלו, איך אומרים, היציבות הכלכלית ואהבו אותו מאוד, אמרו לו, הרב, מתי שתרצה, אתה יכול לחזור לצרפת. הוא אמר בליבו,
לעולם לא אחזור, אף על פי שמותר מסיבה הלכתית, אם יש בעיית פרנסה, לחזור לחוץ לארץ. הוא אמר בליבו, לעולם לא אחזור לחוץ לארץ, ואני לא, כי יש בכך איזשהו זוג של חילול השם. וזה בעצם הבית ספר שבו גדלתי. וזה בית ספר שהציונות היא ללא תנאי. ובאמת לימים אבין שעליי לעשות ברור עם הזהות הזאת, הספציפית הזאת, המיוחדת הזו. את יודעת, יש באירוע מאוד מכונן ליהודי אלג'יריה, כמה חודשים לאחר עזיבתם, מנוסתם מאלג'יריה לצרפת ולארץ, הם נתקלים בדבר שלא יאומן, וזה בעצם קיומו של משפט ציבורי כנגד יהודי אלג'יריה, על שלא עלו בהמוניהם כשאר קהילות ארצות האסלאם, בעליות הגדולות. במשך 20... מי עשה את המשפט הזה? אז באמת, משה שרת, שהוא היה שר החוץ וגם ראש ממשלה של מדינת ישראל, בסיומו את התפקידים הללו, הוא התמנה לראש הסוכנות היהודית, וכנראה שהוא קיבל איזושהי עצת אחיתופל לעשות את האירוע, את המאורע הזה. עכשיו, כמובן, זה משפט ציבורי וירטואלי, שאין בזה שום בעיה פלילית, חלילה. אבל ממש הביאו אנשים, פרופסור שלו גדוסר, מהפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית, הביאו את פרופסור אנדרי שורקי, עורך הדין נרבוני, זאת אומרת, ממש דמויות שהכירו היטב את יהדות אלג'יריה וביקשו לדון בכך. באמת, מהר מאוד, שלו גדוסר הגיע למסקנה שהיהדות האלג'יראית לא פנתה עורף לרעיון הציוני, אלא היא הייתה במצוקה. במיוחד, אומר גדסר, וכמובן בצדק, שלקהילה היהודית באלג'יריה היו מנהיגים חשובים מאוד, שתרמו להתיישבות היהודית בארץ ישראל ולפעילות הקונסולרית. אני מתכוון לרבנים שלוש ולרבנים אבו, שהם היו מגואלי הקרקעות בגליל, ומאלה שהקימו את ההתיישבות בשפלה. הרב שלוש מקים את נווה צדק, שהיא הסבתא של תל אביב. לא היו ממרוקו? לא, שניהם מאלג'יריה, האחד מאורן והשני מאלג'יר. הרב שמואל אבו, אני כתבתי הרבה עליו, הוא היה קונסול צרפתי בגליל, והוא גם היה מגואלי הקרקעות, הוא היה גם רב בצפת, הוא גם היה שדר, שליח דה רבנן בחוץ לארץ, בהודו, אישיות מאוד מיוחדת. זה הדמות שקשורה בל"ג בעומר לעלייה לצפת, למירון. אז אותו פרופסור גדסר אומר, רבותיי, זוהי קהילה שאין להטיל בה דופי, משום שהיא ידועה כקהילה שהיא הייתה צריכה להתמודד עם מצוקה. ובאמת אחד העיתונאים, אמיל טואטי, שואל שאלה, אתם, האליטה הציונית הישראלית, מדוע אתם לא עושים משפט ליהודי אמריקה, דרום אמריקה, שלא עולים בהמוניהם לארץ ישראל? רק אתם נטפלתם לחוליה החלשה של אותן קהילות בארצות האסלאם. אני לימים הבנתי שצריך לעשות בחינה יותר מדוקדקת ויותר מעמיקה. שהרי הקהילה הזו היא יותר היא יותר עונה על הקריטריונים של קהילה מערבית מאשר קהילה מזרחית. משום שבמשך 132 שנים הצרפתים שלטו באלג'יריה, וב-1870, אחרי שאלג'יריה נכבשה ב-1830, ב-1870, כל יהודי אלג'יריה קיבלו
אזרחות צרפתית מתוקף צו קרמיו, והדבר הזה בעצם הפך אותם לצרפתים במלוא מובן המילה. אלא שהיו להם שורשים של קהילה ספרדית, שב-1391 לפחות הם היו חלק מן הפזורה הספרדית, שהיא בעצם הייתה ידועה במאפייניה הציוניים, המסורתיים, הלאומיים, כך שהקהילה הזאת היא הייתה בבחינת קהילה שהיא בסינתזה בין שני הממדים הללו. לכן הפטריוטיזם הצרפתי שהייתה ליהדות אלג'יריה, היא לא סתרה את הציונות, הפטריוטיזם הציוני, אם תרצו. יש פה ריבוי זהויות שלא בדיכוטומיה, זה ריבוי זהויות שבסינתזה ושבסימביוזה, והם יכולים לדור בכפיפה אחת. וזה מה שבעצם בארץ, במיוחד בהיסטוריוגרפיה הציונית הישראלית, אנחנו בדרך כלל שומעים מושגים, ניתוח דיכוטומי, זה או-או. ופתאום יש קהילה שהיא גם מסורתית, שהיא גם מאוד מחוברת לציונות שלה, ויחד עם זה, החילון שבה הוא חילון פרגמטי, הוא לא חילון אנטי-דתי, והיא קשורה להישגים סוציו-אקונומיים מאוד משמעותיים. יש לנו הרבה מאוד פרסי נובל ביהדות אלג'יריה, ויש מלומדים ואנשים שהתקדמו מאוד יפה מבחינה אקדמית, ויחד עם זה הם שומרים מכל משמר על הזהות היהודית שלהם. כמובן שיש תהליכים של התבוללות יותר משמעותיים, כמו ביהדות אלג'יר, העיר אלג'יר ואורן. אבל מאורן, לדוגמה, יבוא לידי ביטוי אחת הדמויות החשובות ביותר, שהיום משפיעה מאוד על החברה הישראלית, זהו הרב יהודה לאון אשכנזי מניטו, שזה השם הכינוי שלו בצופים. כך שהחילון הוא איננו ביטוי של התבוללות, כי יש הבחנה בין החילון בארצות אירופה, ארצות הנצרות, והחילון בארצות האסלאם. החילון בארצות אירופה, הנצרות, זהו חילון אנטי-דתי, מאוד מיליטנטי, ויש באמת פיצול מאוד גדול בחברה האירופית. לעומת זאת, בארצות האסלאם הוא מאוד מאוד פרגמטי, של ההתאמה הסוציולוגית לאי אלו מצבים. אבל לא נשמטת המסורתיות, וזה באמת מושג שחוזרים אליו בחברה הישראלית. כך שהמשפט של יהודי אלג'יריה, הוא היה בעצם סוג של אירוע שהוא מהווה כשל היסטוריוגרפי, מתודולוגי והיסטורי. כך שעל זה אני מדבר באחת ההרצאות ביוטיוב, ואני מבהיר מדוע נכשלו הקברניטים של מדינת ישראל בהבחנה נכונה ומדויקת של יהודי אלג'יריה. אתה יכול לספר לנו באמת, התחלת לספר, אבל תאפיין לנו את יהדות אלג'יריה, נגיד, למדו, איך היה נראה החינוך היהודי, איך היה נראה, כן, הקשר של הקהילה עם הציבור הלא יהודי. כן, אז באופן כללי, יהודי אלג'יריה, צרפת כבשה אותה ב-1830. ב-1845 הוקמו הקונסיסטוריות, כלומר הארגון הקהילתי החדש, בדמות הקונסיסטוריות שבצרפת, שהקים... זה הנהגה, אבל זה ארגון קהילתי שבעצם מאוד מאוד שם את הדגש על ההבחנה בין דת למדינה,
כשבעצם צרפת מאוד מאוד דומיננטית, ועד כדי כך שיהודי אלג'יריה בסופו של דבר ההנהגה המקומית מאוד מאוד נדחקה לקרן זווית, במיוחד הרבנים, והיו מביאים מצרפת גם רבנים וגם פקידים, הייתי אומר, בכירים, כלומר נשיאי הקונסיסטואר. וכל האליטה המקומית, היהודית האלג'יראית, נדחקה לקרן זווית, וזה היה אחד המשברים הגדולים של יהודי אלג'יריה. אבל רבני אלג'יריה המקומיים, זה בעצם הנושא שכתבתי עליו גם ב-MA וגם בדוקטורט, אלה רבנים שלא ויתרו, הם כל הזמן דאגו לקהילה, ולאט לאט הם חוזרים לקדמת הבמה, במיוחד ב-1905, כשנחקקה הפרדת הדת מהמדינה בצרפת. ולכן זה גרם לכך שיהודי אלג'יריה המקומיים יכלו לחזור לקדמת הבמה, כי אם יש ביטול ההפרדה בין הדת למדינה, הרי שכל מה שקשור למשרד הדתות הפסיק להתקיים, אין יותר משרד הדתות, ולכן הקהילה שכבר חזרה והפכה להיות מאוד צרפתית ובמובנים הרבים של המילה, יכלה להנהיג את הקהילה היהודית האלג'יראית, ויצוין כמו שאמרתי, שב-1870 הם קיבלו את האזרחות הצרפתית, ואז הם נכנסו לבתי ספר צרפתיים, כשבד בבד היה החינוך היהודי בתלמודי תורה. מחוץ לבית הספר. מחוץ לבית הספר, וב-1900, אחרי משבר גדול מאוד בחינוך היהודי, שהקונסיסטואר הנהיג, פנו לכי"ח, לכל ישראל חברים, שהייתה מאוד מנוסה בנושא הזה של החינוך היהודי בכל אגן הים התיכון, והם התבקשו לבוא לאלג'יריה. בהתחלה הם אמרו, לא, מה פתאום, אתם במקומות הכי טובים, למה אתם מקבלים חינוך צרפתי? וכי"ח דגלה באוריינטציה הצרפתית, אבל הצליחו ראשי הקונסיסטואר לשכנע את כי"ח לבוא, ובאמת זה דבר מאוד מעניין, מ-1900 עד 1962, כל ישראל חברים הנהיגו את החינוך היהודי, בשיתוף פעולה עם המנהיגות המקומית, וכל הפעילות הייתה חינוך יהודי פרופר, כלומר, הם לא התעסקו, כמו בקהילות אחרות, במרוקו, טוניסיה, פרס וכן הלאה, רומניה וכן הלאה, הם לא עסקו בחינוך כללי ויהודי ביחד, כפי שנהגו במרוקו לדוגמה, אלא הייתה הבחנה בין החינוך הצרפתי, שהם היו הולכים כאזרחים צרפתים, והחינוך היהודי שהיו באים לתלמודי תורה וכו'. שתלמודי תורה היה של כי"ח? של כל ישראל? כי"ח בסופו של דבר השתלבה, אבל לא השתלבות מוחלטת כמו שהיו במקומות אחרים, אלא היא תרמה את הידע הארגוני שלה, אבל התכנים היו יותר של אנשי המקום. כך שיהודי אלג'יריה עברו בעצם איזושהי, הייתי אומר, העמקה גם של הזהות היהודית, אבל גם של ההשתלבות שלהם בחברה הצרפתית, והם השתלבו מהר מאוד במרקם האקדמי והלימודים. היה משבר גדול ב-1940, כי הווישי ביטלה את האזרחות הצרפתית עד 43. ואז הקימו, עכשיו, כתוצאה מכך, היהודים סולקו מבתי הספר, 4,000 תלמידים, וזה היה משבר מאוד גדול, אבל התארגנו מהר מאוד לארגון פנים קהילתי, ועשו גם חינוך יהודי וגם חינוך צרפתי,
דרך אגב, בפיקוח של וישי, יש על זה דוקטורט שלם ששפטתי, ומדובר בתהליכים מאוד דרמטיים שעובר את הקהילה. ב-43 דה גול מחזיר להם את האזרחות הצרפתית, עד 62. ב-45, סוף המלחמה, יהודי אלג'יריה מבינים שצרפת זה לא חזות הכל. היא בעצם בגדה בהם, ב-40, והם לא טעו, כי צרפת תבגוד בהם שוב ב-54-62, כי היא בעצם היא נטשה אותם. היא נטשה אותם במובן הזה שהיא לא נתנה יותר הגנה. כמובן, מדובר במלחמת אלג'יריה, וצרפת הייתה מאוד מותקפת על ידי ה-FLN, אבל הרבה יהודים אלג'יראים מבטאים את התחושה הזאת של נטישה, שהם עברו נטישה, שצרפת כבר לא יכלו היו להגן על יהודי אלג'יריה, ובאמת, למרות זאת, כפי שאמרתי, רובם עוברים לצרפת, אבל שוב, דה גול יבגוד בישראל, בעם היהודי, באמברגו של שנת 1967, בעקבות מלחמת ששת הימים, ויש פה תחושת נבגדות מאוד מאוד קשה, ואבא שלי ב-1967 מוחה כנגד הטענה והאמירה המאוד פוגעת שהישראלים הם עם שתלטן וגאה. זה ביטוי שהוא אמר, דה גול בעקבות פרוץ מלחמת ששת הימים. הרבה מאוד מיהודי אלג'יריה שכבר היו על אדמת צרפת, כ-15% מחליטים לעזוב את צרפת, והציונות שלהם שוב באה לידי ביטוי. והציונות היא עמוקה. מדוע? משום שהם כבר השתקמו בין השנים 62 עד 67 על אדמת צרפת, הם היו כבר הרבה יותר תהליך של התבססות ושל רגיעה וכו'. והנה, מ-67 עד היום הזה, הם בתמיכה בלתי מותנית במדינת ישראל, אבל בוודאי ובוודאי בשנים 67-73, שזה היה גל מאוד משמעותי שעולים ארצה. שגם אתם עליתם. שאנחנו עלינו ב-70, במרץ שנת 1970, 17 למרץ 1970, הייתי בן 12, ואז באמת העלייה ארצה, אני מאוד מאוד שמחתי על האירוע הזה, ראיתי שאבא היה מאוד מאושר, ולמרות כל הקשיים, ואבא ואמא, יותר אבא, והוא עושה הרבה מאוד מאמצים כדי להשתלב, הוא משתלב, ברוך השם, ואנחנו, כל אחד מחפש את האפיק שלו. אני התקבלתי לבית ספר שהוא כפר נוער, של עליית הנוער, שנקרא ימין אורד. והיה שם מנהל כפר מיתולוגי, שקראו לו יצחק מאיר, שהוא עתיד להיות קונסול ושגריר, והוא היה משורר, הוא היה גם בראש, בסוכנות היהודית הוא ישב, הוא היה גם כן פעיל בהרבה מאוד תחומים, אבל הוא היה משורר וסופר, ונואם בחסד עליון. ובעצם כשאני מגיע לימין אורד, אז אני סופג את העברית המדהימה שלו, ואת הרטוריקה המיוחדת שלו, זה עושה עליי רושם עצום, ולימים אני זכיתי לכתוב ספר על אודות יצחק מאיר, לסוח בשדה, קראו לו יצחק הזה, וקצת יותר העמקתי בדמותו. זה אירוע מאוד מאוד חשוב, לפחות
בשבילי, וגם אח ואחות שהיו בריאים גם כן היו באותו כפר. הקהילה באלג'יר הייתה הומוגנית, או שהיא הורכבה מכל מיני... הייתה קהילה אחת, שהיו מהגרים מכל מיני מקומות, או ספרדים, אשכנזים, או... לא, היא הייתה, אפשר לומר, ברובה הומוגנית, אבל בשלבים שקדמו ל-1830, היו כל מיני מהגרים מאיטליה, מליבורנו, וגם הייתה תמיד הגירה פנימית בתוך צפון אפריקה. יש כאלה שפתאום גילו שבאלג'יריה יש, המצב הסוציו-אקונומי הוא הרבה יותר משובח, ויש להם שהיגרו, אבל ככלל זו קהילה הומוגנית. אתה יכול לספר קצת על המחתרת ההיא שעשתה את מבצע לפיד? כן. יש לי איזה אלרגיה שקצת מפריע לי. אני מקווה שתוכל. רציתי לשאול גם, הייתה אנטישמיות באלג'יר? מאוד. שהיא לא קשורה לצרפת? היא קשורה מאוד. כאילו, האם האנטישמיות הייתה בגלל שהיהודים היו פרו-צרפתים, או בגלל שפשוט המוסלמים? לא, פשוט דווקא האנטישמיות הייתה בעיקר קולוניאלית, צרפתית, משום שהצרפתים היו מאוד, כעסו מאוד על השתלבות היהודים היתרה. ולפתע פתאום, הדימים לשעבר, כלומר בני חסות האסלאם, לפתע פתאום הופכים להיות שווי זכויות לחברה הצרפתית ולקולוניאליסטים שהגיעו מצרפת. כלומר, הייתה איזשהו טענה צרפתית שיהודי אלג'יריה מנצלים את הסיטואציה הזאת, והם נחשבו למתווכים האולטימטיביים בין החברה הערבית לחברה הצרפתית והאירופית, כי היו הרבה אירופאים שהגיעו לשם. האירופאים היו איטלקים, מלטזים, קורסיקאים, כל מיני מהגרים שהגיעו לשם, והם קיבלו אזרחות צרפתית ב-1881, 11 שנה אחרי יהודי אלג'יריה, והם הביאו מטען אנטישמי אירופאי מאוד מאוד חזק, ובאמת אנחנו עדים לגלים קשים ביותר ב-1870, ב-1898 וב-1934. ב-1934, ובכל התאריכים שנקבתי, היו פוגרומים, היו פגיעות קשות מאוד של הצרפתים, וגם של המוסלמים, אבל זה היה בעידוד צרפתי. כאשר וישי ביטלה את האזרחות הצרפתית ב-1940, האלג'יראים הערבים הרגישו שצרפת לא שומרת על הבטחותיה, ולכן הם התייחסו אליה באיזה סוג של חשדנות לצרפת. כך שרוב האנטישמיות הייתה בעיקרה צרפתית, אבל הערבים ניצלו מצבים מסוימים, במיוחד ב-1934. ב-1934 היה פוגרום מפורסם של יהודי קונסטנטין. והפוגרום הזה הביא לרציחתם של 25 יהודים, גם כן בתזכורת שמאוד דומה לאירועים שחווינו לאחרונה, פגיעות ורציחות מאוד מאוד קשות. אני זוכר שהאימא שלי עליה השלום הייתה מספרת, בדיוק הסבא הלך להלוויה, ואימא נקלעה יחד עם היא הייתה בת 14, והיא נקלעה לפוגרום הזה, והיא חוותה את זה מאוד מאוד קשה. מאורעות 1934 הם מאורעות מאוד קשים ליהודי קונסטנטין, אבל לימים יקרה דבר מאוד מעניין.
יהדות אלג'יריה נכנסה 10 שנים לאחר מכן, 20 שנה לאחר מכן, במלחמת אלג'יריה. עכשיו, מלחמת אלג'יריה הכניסה את יהדות אלג'יריה לסכנה קיומית מאוד מאוד גדולה. וזאת הסיבה שהחליטו בארץ, במיוחד איסר הראל, ראש המוסד, להקים בצפון אפריקה בכלל ובאלג'יריה בפרט, מסגרת שהיא שלוחה של המוסד על אדמת אלג'יריה. היה אדם בשם אברהם ברזילי, איברהים, שהוא, זיכרונו לברכה, הוא נפטר לא לפני הרבה זמן, שהוא הגיע לקונסטנטין, והוא הכשיר, הוא היה קצין בכיר בצה"ל, והוא הכשיר פעילים להגנה עצמית. וערב המאורע שעתיד להטביע חותם מאוד משמעותי בקונסטנטין, ב-1958, הזהירו את ערביי קונסטנטין, שפוגרום ב-1934 לא ישנה, לא יחזרו על זה. והזהירו, ובאמת אומרים שהיהודי, ערביי קונסטנטין נבהלו, הרגישו שיש פה לקהילה היהודית ביטחון עצמי. ובאמת זה דבר מאותה פעילות מחתרתית שהתחילה ב-54, 55, ואכן פרשת במדבר 1958, כאשר, כי היו התנגשויות, היו משלשלים רימונים מתוך רכבים, היה חור ברכב, היו משלשלים רימון והאוטו היה יוצא לדרכו, והיה פיצוץ גדול, היו יורים בעורף של יהודים ביציאתם מן בית הכנסת, ובאותו יום, אותה שבת, זה מעניין, שבת במדבר, הייתה פעולת תגמול והרגו 30 ערבים, והערבים הבינו שהיהודים כבר לא כפי שהיו ב-34, ואכן אפשר לומר שב-1939 עד 1962, יהודי אלג'יריה עוברים איזושהי פאזה. והפאזה הזאת היא פאזה שיותר ויותר מביאה אותם לאיזושהי זיקה, גם לתנועה הציונית וגם למדינת ישראל, בכך שהיא עוברת איזושהי פאזה של פעילות חשאית. אני נותן על זה קורס באוניברסיטה, פעילות חשאית על אדמת אלג'יריה. ובאמת ב-1939 פורצת מלחמת העולם השנייה. ב-40 יש את התבוסה הצרפתית. באותה שנה מתחילה פעילות מחתרתית בדמות אותה מחתרת יהודית שמתארגנת במשך 2 ימים עד פרוץ מבצע לפיד. 8 בנובמבר, שזה באמת קרוב מאוד, 8 בנובמבר 42. האירוע הזה הוא אירוע דרמטי, משום שבעצם האירוע הזה של הפעילות המחתרתית ומבצע לפיד, זה אירוע, הייתי אומר, של תפנית בתולדות מלחמת העולם השנייה. עד 42, עד מבצע לפיד, בעלות הברית לא הפסיקו להפסיד. ב-42, באותו מאורע מבצע לפיד, הם לא מפסיקים לנצח. תסביר לנו קצת מה זה מבצע לפיד. מבצע לפיד זו הייתה פלישה של בעלות הברית, בריטים ואמריקאים, לאלג'יר, לעיר אלג'יר, ושחררו את אלג'יריה ואת מרוקו, ובזכות אותו קומץ של 315 יהודים בתוך המחתרת, למעשה המחתרת מנתה 800 לוחמים באלג'יר ו-1,500 לוחמים באורן. אבל בשעת השין, שזה היה במוצאי שבת
השמיני בנובמבר 42, התגייסו 315 יהודים בתוך המחתרת הזו, כשהיו בתוך המחתרת הזו גם לא יהודים. במיוחד הקולונל ז'וס, שהוא היה מפקד בכיר בצבא צרפת, ובאמצעותו התאפשרה פקודת היום, שאפשר היה להסוות את הפעילות של היהודים שהצטרפו למחתרת. הוא הצליח להסוות את הפעילות המחתרתית, ואנחנו בעצם השתלטנו על כל המרכזים השלטוניים של אלג'יר, ואפשרנו, יהודי אלג'יריה אפשרו לבעלות הברית לפלוש. ולמעשה לא הייתה אבדה אחת. זה היה ניצחון כביר, חוץ מיהודי אחד, השם ייקום דמו, שהוא אדם בשם דרייפוס, הוא לא קשור לאלפרד דרייפוס. פשוט חייל וישי ירו בו בגב, ובגלל, וזה בעצם נקודה למחשבה, כי בעלות הברית התעכבו והתמהמהו להיכנס לעיר אלג'יר, ואנחנו, יהודי אלג'יריה, המחתרת הצליחה להשתלט תוך 3 שעות על כל אלג'יר, בצורה יוצאת מן הכלל, ודרך אגב, עכשיו יש איזה סרטון עלילתי, סרט עלילתי על אותה מחתרת, ליל הפתאים, קוראים לזה, La Nuit des Dupes, זה גם מתורגם לצרפתית, ממש מרתק, מי שעשה את זאת רבי קמחי, הרבמאי, כדאי לראות את הסרט הזה, סרט מאוד, מאוד מוצלח, שבו הנקודה של המעורבות והפעילות המכרעת של יהודי אלג'יריה במחתרת הזו, הביא לניצחון כביר ליהודי אלג'יריה ולבעלות הברית. ושוב, בעלות הברית היו, הרבה פשלות היו לקראת הפלישה, ובזכות הפעלתנות המיוחדת של אותם 315 יהודים, הפעולה הזאת הצליחה באופן מוצלח ביותר, באופן מלא. האירוע הזה הוא אירוע דרמטי, ושוב, כמו במשפט של יהודי אלג'יריה, גם החוקרים, במיוחד הישראלים, הרבה זמן לקח עד שהמחתרת הזאת נכנסה לאתוס של המחתרות היהודיות במלחמת העולם השנייה. זה לקח המון זמן, כן? ולמה? כי התחילו להגיד, רגע, מה פתאום? זה מחתרת צרפתית, וזה מחתרת לא ממש יהודית, וכו' וכו'. למרות ש90%, 85% היו יהודים, ומפקד המחתרת היהודי, ז'וזה אבולקר, זה פשוט שוב הכשל ההיסטוריוגרפי, או הזדון ההיסטוריוגרפי, אם תרצו, בא לידי ביטוי. כמו כן, כפי שאמרתי, מיד עם שחרורה של צרפת, יהודי אלג'יריה מתחילים להיות בזיקה מאוד מאוד חזקה עם התנועה הציונית, ומ-43 עד 48 יש פעילויות חשאיות משמעותיות ביותר, כמו העפלה, כמו התגייסות לצה"ל באופן חשאי של יהודי אלג'יריה, שמגיעים, עוברים ומצטרפים לקומנדו הצרפתי, שקוראים לזה הקומנדו הצרפתי בצה"ל, ונהרגים יהודים אלג'יראים במלחמת העצמאות. יש לנו אחר כך גם מבצע שהוא מאוד משמעותי, שהוא קשור בתקשורת בכל צפון אפריקה, שנועדה להציל את היהודים בשעת מצוקה, כל יהודי צפון אפריקה. זה המסגרת. לא, זה עדיין לא המסגרת.
זה פעילות שמתרחשת ב-47. המסגרת מתחילה רק ב-54-5, ואז באמת המסגרת היא פעילות מאוד משמעותית. יש גם כן הרבה מבצעי עלייה דרמטיים ביותר, עלייה חשאית, והטופ של הטופ זה המבצע של העלאת יהודי גרדיה, שבועיים לפני מלחמת העצמאות האלג'יראית. השליח עלייה בן ציון כהן מגיע לגרדיה, ובמצוותו של דובדבני וקברניטי מחלקת העלייה, הוא מגיע לגרדיה ומנסה לשכנע את יהודי גרדיה לעזוב במיידי. הם לא כל כך מאמינים שהוא יהודי, ושהוא אמין. אבל אני יהודי, ואני גם כהן. הוא אומר, לא, אני יכול להגיד לכם פסוקים. לא, אנחנו לא בטוחים, גם גויים אומרים פסוקים, עד שהוא הצליח לשכנע אותם, ובסופו של דבר הוא מארגן העלאה במבצע חסר תקדים של 3,000 יהודי גרדיה לצרפת, ומשם רבים מגיעים לארץ. אירוע שמתרחש שבועיים לפני העצמאותה של אלג'יריה. כלומר שאפשר לומר שמשקל הכובד של יהדות אלג'יריה, מבחינה היסטורית, עובר מצרפת לארץ ישראל, החל מ-43 עד 62, וזה דבר מאוד מעניין לטובת הסיפור של אותה קהילה, כי הרבה שנים, הרבה מדי שנים, נתנו יותר מדי כובד משקל לפרספקטיבה הצרפתית ופחות לפרספקטיבה הציונית והיהודית, וזכיתי במחקרים שלי להחזיר את האיזון הזה. כמה יהודים היו באלג'יריה? אז בסך הכל היו כ-135,000 בשנת 1962. ב-15,000 מגיעים לארץ, ו-115, 120 מגיעים לצרפת. ואז ב-67 עד 73 עולים עוד 25,000 יהודים. כן. בסיום, אני רוצה לשאול אותך אם יש איזה מסר שהיית רוצה כאילו להעביר לאנשים שיצפו בסרטון הזה, על יהדות אלג'יריה או... אני חושב שזו קהילת גשר, זה גשר תרבותי קלאסי. מדובר בקהילה שהיא חוותה תמיד את הסימביוזה הזאת בין הממד הספרדי לממד האירופי. כלומר, הקהילה הזאת מ-1391, בעקבות מאורעות קנ"א 1391, הם מגיעים לארץ מוסלמית שהיא הייתה אלג'יריה, והקהילה הזאת במאה ה-16 מצטרפת לאימפריה העות'מאנית, ובעצם הקשר עם ארץ ישראל הופך להיות קשר מאוד מאוד עצמותי, ובעקבות הפלישה הצרפתית, הקהילה הזאת הופכת להיות קהילה אירופית, והשילובים הללו וריבוי הזהויות הזה, הופך את הקהילה הזאת לגשר תרבותי, לגשר קהילתי, וזה בעצם לדעתי השליחות שלה כאן בארץ, להוות גשר תרבותי בין מסורת למודרנה, בין קודש וחול, בין מזרח למערב. זו קהילה שטומנת בחובה כל הכתבים האלה בט', בקוף ובט', והכתבים הללו הם לא מקוטבים, הם מאוחדים באופן מאוד מאוד אקזיסטנציאלי ומאוד מאוד חווייתי, ואין בזה שום דיכוטומיה, אין בזה שום סתירה בין אותם היבטים. הדבר הזה עשוי להפוך את הקהילה הזאת בחברה הישראלית לגשר
אולטימטיבי שהוא בעצם גשר שעשוי להביא אחדות, לא אחידות, אלא אחדות בחברה הישראלית, שלצערנו הרב מקוטבת. כי אפשר גם להיות מסורתי, אבל גם אפשר להיות מודרני. אפשר להיות גם מזרח ומערב גם יחד. אפשר לגעת בקודש ובחול, אפשר לגעת בזהות האינדיבידואלית, הלאומית והאוניברסלית. זה בעצם הסיכום, התמצית של המשנה של הרב יהודה לאון אשכנזי מניטו, שלימד את משנת התולדות. אני זכיתי לכתוב עליו ספר, ביוגרפיה אינטלקטואלית, שבה בעקבות הביוגרפיה שלו המיוחדת, המפגש בין שלושת היבשות, אפריקה, אירופה ואסיה, המפגש הזה הוא יוצר בעצם את המסוגלות להביא בשורה, הבשורה של העבריות. והעבריות בעצם מדובר בזהות מאוד מאוד יסודית, שהיא גם נוגעת להיבט האינדיבידואלי, גם להיבט הלאומי וגם להיבט האוניברסלי. ואנחנו מצווים אולי לחזור לאותה זהות עמוקה ויסודית, שהיא תאפשר את אותה אחדות כל כך מיוחדת בחברה הישראלית.